לילה טוב, אנחנו בכתבי הרב. באורות התשובה, פרק ט"ז, אות י'. לא מפסיק להפתיע. בעל תורה, אין לו תקנת תשובה, כי אם בתורה ועל ידי התורה. שמעתם? ובעל מחשבה פנימית, אין לו תשובה כי אם במחשבה זו ועל ידי מחשבה זו. כאילו, זו ההפתעה הכי גדולה פחות או יותר שיכולת לדמיין, כאילו. מה, הוא משאיר באמת מקום למישהו שיגיד שהוא לא בעל תורה ויש לו זכות קיום בכלל, ולא רק זה, אלא תכף תראו, יש אפילו איזה חומרות עליו ש... האם יצויר דבר כזה? תשובה? לא, כאילו, לא מצוות, לא, לא על ידי התורה? אז מתברר שכן. זה שני סוגי אנשים. ונשמע מהרב ששניהם יש להם זכות קיום. לא כל אחד הוא בעל תורה. ואם תסתכלו בפסקה הזו, זה די נשמע שדווקא מישהו לא בעל תורה, הוא בדרגה... כאילו, הוא יותר, הוא עיקר פה, עיקר הפסקה הזו. נו, זה נורא נורא, אז אני פשוט אמרתי, לכן אמרתי שהוא לא מפסיק להפתיע. כאילו, יש מין, הוא כל כך לא שבלוני, כל כך לא בשטנץ, מה שנקרא. כאילו, בקלות כזה, מדברים, מדברים בקלילות כזה, כן? אז צריך ללמוד תורה וזה, תורה היא תציב, וכל אחד צריך להיות בעל תורה, זה לא מדויק. עכשיו, מה זה בדיוק הלא בעל תורה הזה? בעל מחשבה פנימית הוא קורא לזה. זאת אומרת, בן אדם שמגיע אל הקדוש ברוך הוא, לא, באמת הוא פותח דרך כזו. לא מתוך מפגש עם התורה דווקא, כאילו התורה לא שכנעה אותו. אנחנו נזכרים עכשיו ש... רגע, זה נפל לי לראש, אבל כאילו... שברמב״ם... האם זה ברמב״ם עצמו? או שזה הרמב״ם או מישהו אחר? שכאילו... כאילו יש באמת שני נתיבים. יש נתיב להגיע אל השם... דרך התורה... ממש... כפשוטו, ולפי הרמב״ם, כיצד הדרך לאהבתו, להתבונן במעשיו, להתבונן בבריאה. שזה לא ישירות בדיוק תורה. אז כמובן שהתורה היא כוללת את הכל, והכל בעצם תורה, כשזה מגיע לקדוש ברוך הוא, כי התורה והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד. אבל הוא דווקא מדבר על ה... כאילו, יותר על הנתיבים ה... כאילו, החיצוניים, הפשוטים. זאת אומרת, נכון שהכל מוקר, הכל מגיע למקום אחד, אבל באמת, אבל יש מקום ואפילו לגיטימציה למסלולים שונים. קיצור, התלהבתי. בעל תורה אין לו תקנת תשובה כי אם בתורה ועל ידי התורה, ובעל מחשבה פנימית אין לו תשובה כי אם במחשבה זו ועל ידי מחשבה זו. יתר כן אומר. ואם בעל תורה אמר הרי אני מתענה ועל ידי זה אשוב, מעניין שזה הוא מביא דווקא. כלומר הוא אומר, אני עכשיו אחזור בתשובה, לא דרך לי, אני אפרוש, אפילו אפרוש מהתורה עכשיו, אני עכשיו... התחיל בכל מיני סיגופים וצומות ודברים מהסוג הזה, כי אלה דרכים שהם, זה דוגמה לדרכים שמגיעים אל הקדוש ברוך הוא שלא על ידי התורה, על ידי מעשים. אני לא בטוח שזה דווקא מה שהוא מתכוון, שבעל מחשבה פנימית דווקא צריך לחזור דווקא לצומות ותעניתים, אבל הוא זה ודאי אחד הדרכים שהם לא תורה. אז הוא אומר, אם בעל תורה יאמר דבר כזה, הרי אני מתענה ועל ידי זה אשוב, אין בדבריו ממש ולכו לכלבה לשירותי, כמו שאומרת מסכת תענית, תענית? הסתכלתי בזה, נדמה שזה תענית, כן, שזה תענית כזאת לא רצויה. זה כאילו שיוכל הכלב את המנה שלו.
שאתה מוותר על, מוותר על אוכל, כאילו, וכאילו, כזה שזה יעלה למעלה, לא, שהכלב יאכל את זה. כאילו, זה לא שווה כלום, זה לא מועיל. כי הוא חייב לחזור, הוא חייב לחזור בתשובה על ידי מה ששורש נשמתו, שזה לימוד תורה. ולא לבטל את עצמו בלימוד תורה אפילו רגע אחד, בשביל נניח תענית או דברים מהסוג הזה. הוא בעל מחשבה פנימית, זה שני, שאומר, הרי נשאב בשקידה גשמית חיצונית. שימו לו שמדגיש שזה שקידה גשמית חיצונית, כי באמת, שקידה פנימית כנראה בתורה אין, זה ודאי מחזיר. אבל שהוא כאילו אומר, אני עכשיו מקבל עצמי, לא יודע מה, ללמוד שולחן ערוך, לא יודע, לסיים מסכתות, להתעסק בלמדנות כאילו. הוא גם עכשיו תמיד שאומר, הרי נשאר בשקידה גשמית חיצונית, אין לו תשובה. תשובתו, תראו עכשיו הרבה יותר אריכות בצד הזה של הדברים, תשובתו מוכרחת להיות עליונה, רוחנית עדינה, חופשית, ממולאה אור קודש קדשים, מעוטרה בעדיי עדיים של החיים העליונים. אז הוא מביא רפואה לו ולעולם כולו. זה בעל המחשבה הפנימית. גם ההוא שהוא בעל תורה יכול לעשות את זה? מביא רפואה לו ולעולם כולו? כנראה שכן. אבל הוא לא טרח להגיד את זה ולא פירט את זה. הוא יותר פירט פה. אבל אולי, עוד פעם, חס ושלום להגיד שהוא מזלזל בעלי תורה, אבל יש פה יותר דגש על הדרך השנייה, אולי גם באמת כי הדרך השנייה היא באמת פחות שגרתית, כאילו. וגם יש בה באמת, כאילו, מישהו בהולך בדרך הזו, אז אולי, כאילו, צריך להילחם או להתמודד עם מין איסורי מצפון כאלה, אבל רגע, אני צריך לשבת ללמוד תורה, אני צריך עכשיו ל... מה פתאום עכשיו להסתובב בשדות, להסתובב בהרים? אני צריך עכשיו לשבת ולהתבונן בבריאה. אני עכשיו צריך לשבת בישיבה ולגמור מסכתות וזה. אז הוא ממש מזהיר מפני זה. זהו. הוא כל כך כולל הכל. וטוב. זהו, אני מרגיש שזה מאוד מדבר אליי. אפשר בסוג השני עכשיו. טוב, זהו, אז אם הגעתם עד פה, אז תרשמו בהערות למטה, בתגובות, בלית ברירה. לא יותר.